שלום, חודש מיוחד הוא החודש הזה שמתחיל בימים אלה, חודש אלול המסיים את השנה העברית. חודש אלול באופן קלאסי הוא ההכנה לשנה הבאה. ובשנה הבאה אנחנו רוצים להתחיל את השנה מתוך ניקיון. ולכן המסורת של התורה שבעל פה אומרת שבחודש אלול צריך האדם לחזור בתשובה, לתקן את כל החטאים שעשה. כדי שייכנס השנה הבאה מתוך ניקיון, מתוך שמחה, מתוך עבודת השם אמיתית. אז במה עסוקים בחודש אלול? עסוקים בתשובה. השאלה היא, מהי התשובה? יש בתשובה משהו קצת אולי מפחיד, קצת מדכא. אני צריך לעשות חשבון נפש, לבדוק איפה לא הייתי בסדר. אבל יחד עם זאת, יש גם שמחה גדולה. זאת ההזדמנות לנקות, זאת ההזדמנות דווקא לתקן. התשובה היא דווקא ביסודה אופטימית. היא אומרת לאדם, אמנם אתה יכול לקלקל, אבל באותה מידה שאתה יכול לקלקל, באותה מידה ממש אתה יכול לתקן. וכאשר האדם מתקן את חטאיו, כאשר האדם עושה תשובה, מחפר עליהם וכדומה, אז הוא הופך להיות לא רק נקי כפי שהיה, הוא הופך להיות נעלה עוד יותר. אמרו חכמנו, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד. המעלה של אדם שהיה בחטא והצליח לתקן את החטא ויכול להתעלות, המעלה הזאת היא הרבה יותר עליונה. כך שיחד עם היראה, עם הרטט, עם הפחד המסוים שמלווה את תהליך התשובה, יחד עם זאת יש שמחה גדולה בנפש על זה שאפשר לתקן. אמרו רבותינו, תשובה, תפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. אנחנו עסוקים כן בשלושה דברים. תשובה, תפילה, צדקה. מדוע דווקא שלושת הדברים האלה הם הנדרשים מאיתנו? כי ברגע שאדם חוזר בתשובה מן החטאים, הוא עסוק בעיקר ביחסיו עם הקדוש ברוך הוא, יחסיו עם הבורא. הוא עלול לשכוח במידה מסוימת את עצמו ואולי גם את חברו. על מנת שהתשובה תהיה תשובה אמיתית ולא תשובה של בריחה מן האחריות, הנחו אותנו רבותינו לשלב את שלושת הדברים האלה. התפילה היא החזרה, ההחזרה של היחס הנכון בין האדם לבורא, אדם למקום קוראים לזה. יחד עם זאת, הצדקה היא החזרת היחס הנכון בין אדם לחברו, בין אדם לאדם אחר. ומהי התשובה? התשובה היא החזרה של המצב התקין בין אדם לעצמו. כאשר האדם חוטא, הוא בעיקר פוגע בעצמו. ולכן, רק כאשר האדם מתקן את שלושת מערכות היחסים, בין אדם למקום, בין אדם לחברו, ובין אדם לעצמו, רק אז התשובה שלו היא תשובה שלמה ואמיתית. יש גם דרשות על דרך הרמז. אמרו הדרשנים שחודש אלול, בארבע אותיותיו, א', ל', ו', ל', הוא כמין ראשי תיבות. אלול, אני, לדודי, ודודי, לי. דודי, כוונה ידידי, זה הקדוש ברוך הוא. וכאן יש לימוד חשוב מאוד, אני חושב, עבור האנושות כולה בימינו אלה. יש היום מאבק גדול בין שני מרחבים תרבותיים שמתנגשים זה עם זה בעולם. המרחב המערבי, היורש של הנצרות ושל הפילוסופיה, מול העולם הערבי שמתנגשים זה עם זה, הערבי מוסלמי. ונקודת היסוד של המחלוקת היא בשאלה מאוד מאוד עמוקה, ולא תמיד מדברים על כך. עבור התרבות המערבית, המרכז של המציאות כולה זה האדם, קוראים לזה אנתרופוצנטרי. בעיני העולם המוסלמי, אמירה כזאת היא ממש זעזוע עמוק נגד כל יסודות האמונה. עבור העולם המוסלמי, אלוהים הוא במרכז. קוראים לזה תאוצנטרי. ואיפה היהדות בכל זה? האם אנחנו נעמיד את האדם במרכז או את אלוהים במרכז? התשובה של היהדות היא תשובה כרגיל סינתטית. אני לדודי ודודי לי. הדיאלוג בין אלוהים לבין האדם הוא זה שעומד במרכז ההוויה. כאשר אנחנו חוטאים חס וחלילה, אנחנו מפרים את ההרמוניה שבדיאלוג הזה. כאשר אנחנו חוזרים בתשובה, אנחנו מאפשרים את השבת הדיאלוג הפורה, ההרמוני, בין האדם לבין הבורא. אז הווה, כולנו נחזור בתשובה שלמה, לא רק על החטאים הפרטיים שלנו,
אלא גם על החטאים של כללות האנושות, על מערכות היחסים המוטעות בדבר היחס בין האדם לבין האלוהים. שנה טובה לנו ולכל באי העולם, כל בני נוח בעולם כולו. שנה טובה.